אחרי שתיים שהכנתי לי חביתה. חתכתי מהעפפונים. יאללה, תביא. בואו נשבור את הביצה? קום. בואי. בואו איתי. תראי בשרוולים. בואו איתי. נשבר. ביתי. נביא איזה קצת פה. ביצה אחת. תסתכלי איך אני עושה. תראי. קצת ספיחה. לוקחת את השתי ציפורניים. פותחת. בואי נסיגרה. יש חריץ כבר? כן. יאללה. לא. לחצתי מהאצבעות במקום עם הקצוות של הציפורן. אבל הצלחתי. כן, אבל ככה לא פותחים ביצה, ממי. יותר השפרצת משהו. איפה עושים? מכיור, בעיגול. יש כיפי ידיים. עם סבון כי זה מסריח בעצם. ידיים. אכלתי ביצה. פעם הבאה יותר בעדינות. לא, פעם הבאה אין עוד ביצה. לא אוכלים יותר משתי ביצים, זה לא בריא. חכי אני אביא לך מגבת. לא, חכי אני, תראי מה את עושה לחלון. דו, פדו, פדו, פדו. קחי. פדו, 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 פדים, פדים. בואי תערבבי את הביצים עם קצת חלב, איך תביא חלב? חלב רגע, אני מביאה חלב. אני מביאה חלב. אני רוצה שם. לא, פה, תביא. פה, כי אני עושה סרטון, אז אני רוצה לקיים. שמתי את הקערה פה. הנה. טיפה חלב. לא, זוכר. תראה ככה את השני. טיפה חלב. חלב. תביא מזלג. מה יש לי? אני קטן. קדימה. אמא, את רוצה שזה יעוף לך על הפנים? יש בינתיים ממנו. תסתכלי איך אני עושה. די, לא, אני רוצה. נאצ'וק. אוקיי. ועיגולו. יאללה, צריך לשים את החביתה. בואי נשים. תראי, מי? כל החביתה. שמתי גם מלח ושמנו קצת חלב, נכון? עכשיו צריכה מייצ'וק להפוך את החביתה עוד מעט. אז תכיני כבר את העבש, נוכל להפוך אותה. את מה? את העבש? המריץ, הקחת. מה זה מריץ? מה זה מריץ? דאו, שתה.